יאללה. היי כולם ו-Welcome סוף סוף לערוץ היוטיוב שלי. פיינלי זה קורה ואני לא יכולה להסביר לכם בכלל כמה אני מתרגשת להיות פה. אני סיוון פניני, למי שלא מכירה, אני אספר לכם ממש בקצרה עליי ומבטיחה להרחיב בסרטונים הבאים. אני בלוגרית אופנה ולייפסטייל, אני קריאייטיב דירקטור, יועצת ומרצה בשנקר על אופנה ומיתוג ואסטרטגיה ורשתות חברתיות ושיווק וכל הגוד סטאפ הזה. גרתי בניו יורק 8 שנים, למדתי שם עיצוב אופנה ב-FIT. היה לי את העונג הכי גדול שיש לעשות סטאז' יוקרתי מהפנט אצל אוסקר דל רנטה, הגדול מכולם. הכרתי שם את אנה וינטור, את סרה ג'סיקה פארקר, את ניקול קידמן, באמת חלומה הרטוב של כל מעצבת צעירה ופשניסטה וכל מי שחי ונושם אופנה, וגם על זה מיליון סיפורים בהמשך. כשחזרתי לארץ הגשתי פינה בערוץ האופנה בתוכנית פשנט עם שיילי שינדלר המהממת, אם אני מוכרת לכם משם, ויש לי 2 ילדים, הורסים את הבריאות, האוצרות של חיי, תומי בן 3.5 כבר ולוני בן 2, אלה איך הזמן רץ. אז מה בעצם הולך להיות לנו פה בערוץ הזה? אני הולכת לגלות לכם את כל הסודות שלי, נדבר על כל הטרנדים הכי גדולים, על המגמות הכי חשובות באופנה, כל מה שקורה ביקום האופנה, כל הפריטים המאסטה ואיפה להשיג, איך לחבר לוקים מנצחים, נדבר גם על קוסמטיקה כי אור הפנים זה החיים, על דברים לבית, על הום דקור, על דברים לילדים, באמת כל מה שעושה את החיים ליפים יותר יהיה כאן. מי שעוקב אחריי באינסטגרם, באינסטוש כבר, ואם לא אז עכשיו זה הזמן וזה כאן יופיע על המסך. אתם כבר ודאי מכירים את האובססיה שלי לזוג המלכותי, הלו הרויאל קאפל הבלק אנד ווייט, עיין ערך מה שאני גם לובשת היום. באמת הם השילוב המנצח, שחור ולבן, בכל לוק, בכל דבר, בין אם זה בבית, בין אם זה בתלבושות, ואני איתם לנצח. אבל הקיץ הזה, ובתזמון באמת מושלם עם שבועות שבפתח, השחור החתיך ההורס מפנה את מקומו ללבן, ובעצם הלבן הווייט נהיה ניו בלק. יש משהו בעיניי שבטוטל לוק לבן כל כך פרשי וטיימלס וכל כך מצד אחד גם קלאסי וגם סטייל, ומצד שני מאידך הוא לא הדבר לבן, זה לא הצבע שהכי קל ללבוש. אז היום בחרתי 5 אאוטפיטים מנצחים, 5 אנסמבלים שידגימו לכם איך אפשר לעשות את זה הכי נכון בלבן ואיזה פריטים כל אחת מאיתנו חייבות בארון. איזה כיף. נתחיל בלוק שאני כל כך אובססיבית לגביו, ובאמת החצאית הזאת כל פעם כשאני לובשת אותה עושה לי פשוט אושר. אז את החצאית המושלמת הזאת עם כל הפרינג'ים ההורסים רכשתי בבוטיק אלנה המהמם. כאן אני לובשת אותה עם טופ קטן. בגלל שהיא כל כך כזאת נשית ופרינג'ית וכיפית, חיברתי אליה את הכפכפים מהמותג המנצח United Nude. אני אגיד שאני לא בן אדם של קיץ, אני לחלוטין בן אדם של חורף, ולכן אולי שרדתי 8 שנים בניו יורק. אבל מה לעשות, ישראלי הבית, והקיץ פה חם, והוא רוב הזמן, אז לכן אם כבר כפכפים, אז כאלה הקאט-אוט שנוצרת שם בעקב בפלטפורמה, והן גם נוחות. מאוד מאוד מאזנות את החצאית, וחיברתי להם אקססוריז, התיק הלבן של לונגשאמפ, התיק צד הזה. בכלל אני שמה לב לאחרונה שכל פעם שאני לובשת תיק עם רצועת צד, אוטומטית אני אפילו הולכת סקופה יותר. ואולי הדבר אחד הכי מרגשים שקורים פה בלוק הזה, חוץ מכל מה שדיברנו עד עכשיו, זה באמת המשקפיים. סטייטמנט גלאסס זה אחד הפריטים שאנחנו חייבות לרכוש ושווה להשקיע בהם, כי קודם כל זה משקפיים, זה חשוב לעיניים שלנו, ובית המותג הזה של המעצב והאופטימטריסט ג'וסף חווייר, למי שלא מכירה, אני הכרתי כבר בשנה הראשונה שחזרתי לארץ והתאהבתי. זה באמת אולי אני יכולה להגיד זה החיים לפני והחיים אחרי. אז מהלוק הנשי הזה נעבור בעצם פריט שכבר אצלנו זאת מגמה שכבר הרבה שנים שולטת במסלולים, וזה כמובן החליפות.
החליפה הזאת היא חליפה עם פסים פינסטרייפ, שמה שאני כל כך אוהבת שקורה פה, שבעצם הפסים הפינסטרייפ הדקיקים האלה מעולם המחויטים, ומשדרגים אותה ישר להיות מאוד לבושה, אבל הבד הנמתח והסטרצ'י, וגם הגומי במותניים בגב, עושים אותה להיות הכי לבישה, הכי קז'ואל, הכי ספורט. תופתעו, החליפה הזאת נרכשה ברנואר, קורה שם משהו מאוד מאוד טוב, וזה זמן טוב אולי להגיד שאני הכי מאמינה בלא לקנות כמובן רק מותגים וגם רשתות, ובטח לפרגן גם לרשתות ישראליות. ואפילו עוד יותר הופתעתי ושמחתי לגלות שמצאתי את המכנסיים, את השורטס הקצרים האלה, וככה יש להם גם את הכיסים, כיסים זה החיים. כן צירפתי את התיק שנל השחור לכל החליפה הלבנה הזאת כדי לשבור את הלבן, ונעבור לסמלה שכל כך ריגשה אותי שפגשתי אותה, ובאמת אני כל כך אוהבת לגלות כישרונות חדשים, זה אחד הדברים היותר מרגשים שלי בעבודה בשנקר, וזה מותג מדהים שנקרא פורטי של מעצבת צעירה, ומה שנהדר פה בסמלה הזאת זה כמה דברים. דבר ראשון, שימו לב איזה יופי הניקיון בכתפיות בחזה. אחר כך כל הקאטאוטים של הריבועים, ובעצם הגזרה הצמודה שמחזיקה ומחבקת את הגוף, ואז היא מתרחבת, והשוס מה שנכון פה ועושה אותה מאוד יותר כלילה, זה בעצם האורך, שהיא מידי, והיא לא עד הסוף. היא לחלוטין סמלה גם לחתונה מבחינתי, או אפילו כסמלה שנייה לחתונה, ורק חסרה לי כוס שמפניה, ויאללה. מכאן נמשיך בעצם לאחת הבשורות ששינו את יקום האופנה וגם לנו איפשהו את החיים, שאנחנו אפילו לא יודעות את זה. בשנת 66, איב סן לורן, אחד המעצבים הכי מדהימים ששינו פה באמת והשפיעו על החיים שלנו עד היום, שולח למסלולים בהשראת החליפה הגברית, חליפה מחויטת לנשים בהשראת הטוקסידו. זה באמת עשה הד ענק, ואני באמת חושבת שעד היום חליפה גברית טובה לבנה זה פיס, זה האנסמבל הכי פיין שיכול להיות. את זו ספציפית רכשתי בזארוש ממש לפני חודשיים. מה שמאוד נכון בה זה כמה דברים. אני מאוד אוהבת את הג'קט שהוא נקי, אין לו את הלפל כאן, אז זה יותר את הצווארון הלפל, אז היא פחות מחויטת, קצת יותר רכה. זה לחלוטין ג'קט שאפשר לזרוק אותו, אני מחברת אותו אפילו עם חצאית קצרה וגופייה קטנה, עם סמלה, עם חגורה מעל, וזה אוטומטית מקפיץ. כשבאתי לזרה, הג'קט הזה הוצג עם מכנסיים אחרים לגמרי, עם מכנסיים בגזרת סיגר, שספציפית מאוד לא החמיאו לי במותניים, באגן, מאוד לא. ואולי אחד הדברים הכי חשובים שאני רוצה להגיד לכם, זה לעולם אל תהיו קורבנות אופנה. תדעו מה מתאים לכם, תדעו מה מתאים לגוף שלכם, ואת זה תחגגו ותעופו. אז חיפשתי ומצאתי את המכנסיים האלה, שהם מאותו בד. גזרה גבוהה לי, מאוד נכונה, מאוד מדויקת. אני אוהבת פה גם מאוד שהמכנסיים מתרחבים, ויש פה את השני כפתורי זהב, שנותנים כזה אומף לכל הלבן הזה. כן, פה נתתי טוויסט, ולבשתי את זה גם עם הטופ המגניב הזה, הדמוי אור השחור, כדי באמת קצת לתת פה אדג' לכל הלבן. ואתן רואות, אני לא מפסיקה ללבוש את זה, וכמובן גם תיק שנל קלאסי. ואחרי המחויט הזה, בואו נעבור בעצם ללוק הכי ספורטי, הכי כיף, הכי קז'ואל, והלא הוא הסקיני הלבן הזה. הם מחמיאים, הם תופסים, הם סטרצ'י מאוד, והבד שלהם גם מאוד דק. ואני בעצם לובשת אותם עם הפיס שמבחינתי כולנו חייבות, וזה טישרט לבנה, אבל לא סתם טישרט לבנה, מבד מחורר. את זו זכיתי להשיג לפני כ4 שנים באחד השטאפים היותר מרגשים שהיו של סטלה מקארטני, המעצבת הדגולה לאדידס. טרנד הספורט זו מגמה שאלכסנדר וונג, אחד המעצבים הגדולים בניו יורק, הבועטים, מאוד מאוד מזוהה איתה, שהרבה שנים היא כבר במסלולים והיא תמיד תישאר. אז את החולצה הזאת אני לא מפסיקה ללבוש עד כדי בושה. עכשיו אני גם לובשת אותה עם הטופ הזה מעל, וכאן לבשתי אותה עם הטיוב הזה, אני מתה על זה, זה טיוב סטרפלס שחור, אבל זה כן נותן פה איזשהו אומף מגניב ומשדרג את כל הלבן, ועם השוז, באמת אין מילים, מתתי, אלה של יונייטד ניוד. בעצם אז הראיתי לכם 5 אאוטפיטים שמבחינתי הם must לקיץ, כבר נרגיש בהם הרבה יותר פרש, כל אחד מהם הם אופציות מעולות לחג, ואני כל כך שמחה להיות פה. אני הכי אשמח שתכתבו לי, לקבל מכם פידבק, תירשמו פה לערוץ, תעקבו אחריי באינסטוש, בפייסבוק, בבלוג, אני בכל הפלטפורמות האלה נותנת טיפים ומדברת על מה שקורה. אני
האמת זה ממכר, אני כבר רוצה להקליט עוד סרטון ולספר לכם עוד דברים, והראש שלי מתפוצץ במידע. אז שוב, הכי מקווה שנהנתן, ואנחנו ניפגש ממש בקרוב. מיליון אינסוף, סופר אובר נשיקות, אוהבת אתכם. ביי אוש.